היום יש לי 5 ילדים, אני רוצה שכל הילדים שלי יגורו בערבה, הערבה התיכונה שלנו. ואני רוצה שגם הוא יהיה בן חוזר, ואין לי מה להציע לבן שלי. אז אנחנו מאוד שמחים שהרבה אנשים בחרו להשתתף היום. ומה שאנחנו נעשה זה נחשוב, זה נשוחח, נמציא את הרעיון ביחד עם כל מי שנמצא כאן היום, ואחר כך נראה מה עושים איתו הלאה. תכתבו ציטוטים, דברים שנאמרים, רעיונות חשובים שעולים, תובנות מתוך הדיון, התיעוד ממש ממש חשוב. דבר נוסף שלי עלה, כי היות ואנחנו מכניסים את הילדים שלנו לתוך הכפר הזה, איך אנחנו עושים את ההפרדה בין הרגש להיגיון? אני חושבת שהתהליך שמשתפים את הציבור זה התהליך הכי נכון כדי לייצר משהו חדש ושונה כאן בערבה. זה הופך להיות משהו של כולם. זהו, יצאנו לדרך. אז בואו נמשיך.